כמו שהבטחנו בתחילת התוכנית, ברי סחרוף. אהלן, בוקר טוב. בוקר טוב. וברי יוצא השבוע עם מופע חדש שמבוסס על השירים של הדיסק המאוד מצליח שלך, חם על הירח. נכון. אז למה בעצם מופע חדש, אחרי שכבר עשית גם כן מסע הופעות מאוד אינטנסיבי, שעשה הרבה קופות? כן. זה מופע, זה מעין מופע שמסכם את כל מה שפחות או יותר עשיתי במשך כל השנה האחרונה, והוא גם כולל חומרים שלא התעסקתי בהם בשנה האחרונה, שהם חומרים מלהקת מינימל קומפקט, למשל, שהייתי חבר הפעם, וכל מיני ביצועים חדשים לשירים ישנים. ויש להקה אורחת בשם ביקיני, שזה גם דבר שלא היה בשאר ההופעות. יש לך הרבה בדיסקוגרפיה שלך, הרבה קטעים של עבודה בחול, וגם עבודה עם אמנים אחרים. העניין הזה של לחזור לעבוד בחול הוא איפשהו על הפרק? מבחינתי, לעבוד בחול אני ממש אשמח, אבל אני גרתי איזה 9 שנים בחול, אז לגור, זה לא אפשרות שעולה על הפרק. מה עם פורטיס? אתם עדיין בקשר? איכשהו תמיד מקשרים אתכם ביחד, לא משנה מה אתה עושה או מה הוא עושה. פורטיס סחרוף, זה מתחבר. כן, כי בסך הכל עבדנו איזה 15 שנה ביחד. נראה לי שאנחנו עוד נעבוד ביחד, אני לא יודע מתי, אנחנו כמובן בקשר ושואלים מה שלום הילדים מה שלום הילדים? הילדים תפתפו. ברי, דומה שבשנים האחרונות, אפרופו פורטיס, אתה צללת לך איפשהו לזרם המרכזי, זה כבר לא מינימל קומפקט, זה, אתה כבר זמר מקובל על כולם. פחות או יותר. זה לא מפריע לברי סחרוף, המהפכן הגדול של ראשית שנות ה-80? לא. אני גם, תשמע, אני מקווה עוד לעשות עוד כל מיני מהפכות קטנות יותר אולי. זאת אומרת, עוד לא ויתרתי על זה. אבל בסך הכל לא. אני מופיע הרבה, וזה מין הופעה יוצרת מצב של קשר בלתי אמצעי עם קהל, שאני חושב שהוא הקשר הכי נכון והכי אמיתי. אז ככה, זה נראה לי דבר שהתבשל לאט ובצורה די טבעית, אז... על מה אתה עובד עכשיו חוץ מהמופע? אני עובד על כל מיני פרויקטים. אני עובד עם... וגם מפיק מוזיקלי די מבוקש בשוק. כן, אז עכשיו אני באמת התחלתי לעבוד עם מיכה שטרית שעושה אלבום סולו. התחלנו לעבוד על תקליט שלו. אני עובד על מוזיקה לריקוד. סרטים? סרטים, השנה עבדתי על פסקולים של 2 סרטים, אני מקווה... שיחקת אותה, בואו נזכיר שהיה גם אוסקר, את האוסקר הישראלי על הפסקול של קלרה הקדושה. עשיתי פסקולים ל2 סרטים, אל תצטנע. כן, התחרתי בעצמי, לא היו שם עוד מתחרים. אז אתה נכנס לעוד כל מיני פרויקטים כאלה? כן, זה פרויקטים שאני מאוד אוהב, ומאוד נהניתי לעשות את הפסקולים, ואני מקווה שאני אוכל לעשות עוד כאלה. אוקיי, ברי סחרוף, מופע חדש, שעולה עכשיו בתל אביב, חם על הירח, ועוד כל מיני בישולים של דברים. סלט. אנחנו ממליצים בכל מקרה. תודה רבה, ואנחנו במהלך כל יום מימי השבוע נקרין קליפים של ברי סחרוף, את הקליפים שלפחות אנחנו אוהבים, והיום אנחנו נתחיל עם מפנה מקום מתוך חם על הירח, הלהיט של הדיסק האחרון. בואו נראה את זה. תום הנקס לא יודע איך זה קרה דווקא לו. ג'ינה דייוויס תביא את הקבוצה בעמדה חדשה. לא מהקבוצה הקדושה שואלת קרה. בעצם מתעסק אותו היה על המקרא. אני מפנה מקום בפה לנשיקות שלך, מפנה מקום מסביב לשתיקות שלך, מפנה מקום בלב ללחיצות שלך, מפנה מקום בבטן שאוכל לבלוע אותך. אני מפנה מקום בתיבה למכתבים שלך, מפנה מקום בראש לשדים שלך, מפנה מקום בלחי לסתירות שלך. כל כך הרבה מקום ואת